העם לשמואל הנביא, אנחנו עוזבים אלה, ושפטנו ונלחם את מלחמותינו. שפטנו נגד רשע מבפנים, רוצחים מבפנים, ונלחם מלחמותינו, רוצחים מבחוץ. והשם בעצמו איש מלחמה. למה השם רוצה שבעולם יהיו מלחמות? עיין אורות המלחמה. אברהם אבינו איש מלחמה, יצא למלחמה, 318 תלמידים נגד 4 מלאכים. יעקב אבינו איש מלחמה, שכם אשר לקחתי בחרבי וביקשתי, עין רשי. יהושע ודאי איש מלחמה, אף על פי שהיה ראש הסנהדרין, היה ראש הצבא. משה רבנו איש מלחמה, ניהל מלחמת סיחון ואוג, בעצמו הרג את אוג. דוד היה ודאי איש מלחמה. למה אתם לא יכולים להסתדר יחד? אלא אדם לאדם זאב. יש יצר לרצוח, יצרה לרציחה. שני היצרים הכי חזקים באדם, יצרה דעריות, יצרה לרציחה. כהן, 4 בגדים, שניים משניים, מקבט ואבנט, שניים גדולים, כותונת ומכנסיים. סידור לתריה, כותונת נגד יצר דעריות בלב, נגד יצר דרציחה בלב, מכנסיים נגד יצר דעריות. יש באדם נפש אלוקית, נפש בהמית, גם נפש חייתית, מה שנקרא החיה שבאדם. האם נכונה התיאוריה המדעית שאדם בא מן החיה? זו תיאוריה, השערה, אין הוכחות. בינתיים היא מקובלת, לא מפריע לנו. אם היא טיפול, גם לא מפריע לנו. קוותה, לא זקוק לה. אנחנו לא זקוקים לתיאוריה הזאת. אבל אם יש, יש. אז אדם בא מן החיה, והוא לא לגמרי בא מן החיה. אורות הקודש כרך ג', הכופרים משתמשים בתיאוריה הזאת כדי להצדיק היות האדם חיה, אבל כל מקום, אומר הרב, שכפרו הכופרים, תשובתם בצדם. ואנחנו אומרים להפך, אתה צריך להתאמץ הרבה במידות טובות כדי לא להתגלגל אחורנית ולהיות חיה. כי אתה בא משם, אתה עלול לחזור לשם. כמו דור המבול, שליש הפכו קופים. אדם, מראה אדם בפנים קוף. עלולים להידרדר אחורנית, צריך לעמוד על המשמר. בתוך המדינה קשה לרצוח. יש משטרה, בית משפט, בית סוהר, אבל בין מדינה למדינה במלחמה הכל מותרים לך, הכל שרויים לך. אז מתפרצת חיית האדם. אמר איינשטיין, הברומטר המוסרי של העם
זה המרמה, זה התנהגותו במלחמה. ב' הברומטר נמוך. אז בחורתו, אז מדי פעם פורצת מלחמה, או לפחות מלחמת אזרחים. כמו שיש בסוריה מלחמת אזרחים, אני יודע. או לפחות אלימות. נשים מוכות, ילדים מוכים, אלימות מילולית, אלימות אינטרנטית, בריונות רשת. כל זה החיה שבאדם. לנסוע כמו מטורף וכולו. זה החיה שבאדם. וכך השם ברא את האדם. הצרה היא שבמלחמה יש נופלים. זו צרה גדולה מאוד, אבל למלחמה אין תעודת ביטוח. היוצא למלחמה, בן הבית, נטע כרם, נשא אישה, לא יצא שמא ימות. שנה הבאה יצא. ואחרים יישארו, יתחלפו. אי אפשר לתכנן את זה עד תום. לא כל הגורמים בידינו. יש גורמים בלתי צפויים, ויש גורמים צפויים אבל לא יודעים את עוצמתם. זה נקרא במתמטיקה תיאוריית הכאוס, בלגן. אי אפשר לנבא את מזג האוויר. זה תלוי ביותר מדי גורמים. שלפעמים שינוי דק וגורם משנה את הכל. זורקים מטבע, אי אפשר להתאמץ שיפול על הצד הזה, הצד הזה. אבל בשביל זה פעולה פשוטה, והחוקים ידועים, אבל יש יותר מדי גורמים. אז מלחמה, יש יותר מדי גורמים, אי אפשר לדעת מראש. יארגו, לא יארגו. מלכותה, שבועות למדווה ומודבט, מלכותה דקטלה חד משיטה לא מיינש. מלך שהרג, בגללו נהרגו במלחמה, אחד משישה, אינו נהנש. זה סביר. כמו שכתוב, האלף לחשומו, מתי לנותחים את פריון. אלף אנשים נשארו בחיים, 200 נותרים, שומרים, לוחמים, נפלו. אחד משישה. תוספות, מלחמת רשות. למה בכלל מותרת מלחמת רשות? זה לא הנושא כרגע. רב גורן, מלחמת מצווה, אפילו יותר אחד משישה. אי אפשר לדעת. זה המחיר של מדינה. ישיר, יש ביטוי כזה, לא מקבלים מדינה על מגש כסף. ישיר, אנחנו מגש הכסף. ישיר שאלכסנדר פיין, ורסטיך לי בדם, הרוסים עם הארץ, בדם. כמובן אין לנו להתלונן. עמים אחרים באותו מצב מודים, מוכנים אסטרטגיים, היו נופלים להם פי מאה. אבל זה לא משנה. מי שנופל זה עצב. עצב גדול מאוד. אז יש אנשים שבורים, כי אין להם מה שנקרא עמידות נפשית או חוסן נפשי.
או באנגלית רזיליאנס. עמידות נפשית זה התארגנות נפשית מחודשת במצבים בלתי צפויים ורעים, כדי לבנות איזון חדש ואושר חדש, להיות מאוזנים ומאושרים. יש אדם שיש לו עמידות נפשית מלידה, מילדות, כי היה להם קשה בבית. עבדו, לא מה לאכול, הבית התמוטט, ישנו על הרצפה, פיתחו עמידות נפשית. עמידות נפשית מפתחים מתוך הקשיים. ומה אם הקשיים נופלים לפני שיש עמידות נפשית? זה הביטוי בסל. חבר'ה יוצאים, נתארגן תוך כדי תנועה. עכשיו זו הזדמנות לפתח עמידות נפשית. עמידות נפשית מתוך הקשיים. 40 שנה במדבר. לא יודע מי היה פה 40 שנה במדבר, או 40 יום במדבר. אני בסבא הייתי 7 ימים במדבר. היה מספיק, הבנתי את העיקרון. אבל פה, זה עם אשתו, עם ילדים, כבר 40 שנה. ורעבים, רעבים 40 שנה. ויענך, וירעיבך, ויאכילך את המן. אז לא היינו רעבים. בין מן למן היינו רעבים, אי אפשר היה לשמור מן. הוא התליע. היינו צמאים 40 שנה. המדבר הגדול ונורא, צמאון אין מים. אבל הבאר מרים, מבאר למבאר, היינו רעבים. היו צמאים. אבל מה שלא חסר, המדבר הגדול נורא צמאון מים, נחש והקרב. זה לא חסר. למה כל זה? כתוב בתורה. להיטיבך באחריתך. או הרמב״ם מסכם מורנו ברוכים בשלוש מילים. למען ילמדו גבורה. לומדים גבורה מתוך הקשיים. אי אפשר ללמוד גבורה מתוך ספר על גבורה? קצת. אבל ריבונו שלנו לא חשב ככה. אז יש קשיים, לומדים גבורה, או עמידות נפשית, או... רזיליאנס. אז אדם צריך להיות גיבור. בשבילו, שיהיה מאוזן ומאושר, בשביל צה"ל. כי אם אתה משדר לצה"ל, אנחנו מסכנים, צה"ל לא יכול לתפקד אם הוא מרגיש שבוכים, וגם כלפי האויב. כלל גדול, טרוריסטים לעולם לא כבשו מדינה. קושיה ידועה, מה החמאס חשב? שיכבוש מדינת ישראל? 30,000 לוחמים נגד יותר מחצי מיליון לוחמים? שיש לנו טנקים ומטוסים וציוד ותותחים? מה הם חשבו? זה לא הנושא שלנו כרגע. הם לא יכולים לכבוש, אבל הם יכולים להציק עד מוות, מה שנקרא זבוב הזבל שמציק לסוס.
בסוס מגרש אותו עם הזנב, והוא חוזר וחוזר וחוזר. הטרוריסטים הם זבוב הזבל, והם רוצים להציק. כשהם רואים שאנחנו בוכים, מתעוננים, מתלוננים, מסכנים, עצובים, הם משפשפים ידיהם בהנאה. זה מה שהם עושים. זה מודד אותם, זה מחזק אותם. תיאורטית, מדינה עם צנזורה שלא מדווחת מילה אחת על הטרור, הוא נפסק. טרור לא מדווח, לאף שמי טרור. התקשורת, שלא בכוונה, מסייעת לטרור. רוסיה, צנזורה מוחלטת, אין טרור. כמובן פה זה גם לא יעזור, צנזורה על התקשורת, כל אחד יש לו מכשיר, תוך שתי דקות כולם יודעים הכל. זה לא טוב. קינת דוד, אל תגידו בגת, אל תספרו מה קרה ששאול נפל. אל תבשרו בחוצות אשקלון. פן תלוזנה בנות הרעילים. פן תשמחנה בנות פלישתים, פן תעלוזנה בנות הרעילים. לא לפרסם, שלא ידעו. כלום. לא לקחת ללב. אבל זה קינת דוד. בסדר. וגם בקינה. כיצד נפלו גיבורים, כיצד נפלו גיבורים, כיצד נפלו גיבורים. הוא משדר גבורה. יש מפרשים אומרים שאחרי כל משפט העם אמר, כיצד נפלו גיבורים, כיצד נפלו גיבורים, כיצד... פזמון, חוזר. ללמוד גבורה. הם היו גיבורים. יש את יונתן, לא תיסוג אחור, וחרב שאול, וכולו. הקינה הזאת היא מלאה גבורה. הקינה. כמובן, עצובים, אבל זה מלא גבורה. אסור להתבכיין. שמואל ב' פרק משהו. מה? סוף פרק הלך. אלף? ללמד בני יהודה קשת. קשת. הנה כתובה בספר הישר. אל תגידו בגת. מגן גיבורים, מגן שאול, למשיח ושמן, מדם חללים, מחלב גיבורים, קשת יונתן, לא נסוג אחור וחרב שאול, לא תסוב ריקם. שאול ויונתן, הן אהבים, וכו'. אם כן, זה גם בשיר, חיילים אלמונים, חיילים אלמונים. שיר של האצ"ל, אחר כך של הלח"י. אם אנחנו ניפול ברחובות, בבתים, וקברונו בלילה בלט. במקומנו יבואו אלפי אחרים ללחום ולכבוש עד עד. בלילה, שהם לא יראו. שמישהו נפל. זה מחזק אותם. ולכן אסור להתלונן, אסור להתעונן. כמובן, הרגש בפנים הוא במצב קשה. לפני שתדבר על הרגש, מתוך מכתב
שכתב אל כנבי זה, לשם יקום דמו, הוא נקבר אתמול או היום? מה? אתמול. לפני שיצא לקרב, אישר מכתב. אם אתם קוראים את המילים האלה, כנראה שיקרה לי משהו. קודם כל, במקרה שנחטפתי לשבי החמאס, אני דורש שלא תעשו שום עסקה לשחרור שלי, לשחרור של אף מחבל, כדי לשחרר אותי. הניצחון המוחץ שלנו יותר חשוב מהכל. אז אנא, פשוט תמשיכו לפעול בכל הכוח כדי שניצחוננו יהיה כמה שיותר מוחץ. ואולי נפלתי בקרב. כשחייל נופל בקרב זה עצוב. אבל אני מבקש מכם שתהיו שמחים. אל תהיו עצובים כשאתם נפרדים ממני. תשאירו הרבה. תטעו בלבבות. תחזיקו אחד לשני את הידיים ותחזקו זה את זה. יש לנו כל כך הרבה על מה להתגאות ולשמוח. אנחנו דור של גאולה. אנחנו כותבים את הרגעים הכי משמעותיים בהיסטוריה של העם שלנו ושל העולם כולו. אז בבקשה מכם, תהיו אופטימיים. תמשיכו לבחור בחיים כל הזמן. חיים של אהבה, תקווה, תואר ואופטימיות. תסתכלו לאנשים היקרים שלכם בלובן של העיניים ותזכירו להם שכל מה שעובר עליהם בחיים האלה שווה את זה. ויש להם הרבה בשביל מה לחיות. תחיו. אל תפסיקו לרגע את העוצמות של החיים. בצוק איתן כבר נפצעתי. הייתה לי את הבחירה להישאר מאחור. אבל אני לרגע לא מתחרט על כך שחזרתי להיות לוחם. להפך. זאת ההחלטה הכי טובה שהחלטתי אי פעם. כל מה שדיברתי במשך 20 דקות מסוכם פה. יחד עם זה צריך לדעת. כל אלה דברים כלל אנושיים. שאנחנו מאמינים בהשגחה אלוקית. שום דבר אינו במקרה בעולם. אין אדם נוקף אצבעו למטה בלי שמכריזים עליו למעלה. קיבל מכה באצבע, השם החליט. למה השם החליט? אנחנו לא יודעים. אבל הוא החליט. אדם מת, השם החליט. שהוא ימות בשנייה הזאת. לא שנייה לפני כן, לא שנייה אחר כך. אפילו מכה באצבע הוא מחליט. ריבונו של עולם, מכיר כל אחד. דואג לכל אחד, מסדר לכל אחד. אם השם החליט שהוא לא ייפול במלחמה, הוא לא ייפול. כמובן, זה לא אומר שמותר להסתכן. מסילת ישרים, פרק ת', אסור להסתכן. אם אתה מסתכן, אתה עובר על איסור. ונשמרתם, מה יהיה לך עונש? העונש יכול להיות בעולם הבא, בעולם הזה. יכול להיות עוני, מחלה, יכול להיות קיצור חיים. השם יחליט שתחיה כך וכך, אבל עכשיו מגיע לך עונש, קיצור חיים. אסור להסתכל. הטייס האמריקאי שהפיל את הפצצה הגרעינית על הירושימה, כתב ביומן שלו, שמתי את האקדח שלי במזוודה ואת המחסנית שלי בתיק. אקדח זה מסוכן. ופצצה גרעינית זה לא מסוכן. זה חובתו. הוא יעשה. אבל סיכון, פירור, הוא לא ייקח. פה אקדח, פה מחסנית. אמרנו. לא לוקחים שום סיכון מיותר. אבל הכל שייך לסדר הנהגה אלוקית. קל וחומר דבר כמו חיים ומוות, שכשהוא מחליט, מחליט מראש, מחליט לפני שאדם נולד, כמה אדם יחיה. סיפרתי
שיבת חברון, אז. אחד נסע לאמריקה, לאסוף כספים ותלמידים. הביא תלמיד, נרצח בפוגרומים. סוגריים. כל הזוועות שהיו היום, היו בחברון. אותם הזוועות. וכל הזוועות שהיו בחברון, היו על ידי מוחמד. כמבואר בקוראן ובתלמידיו. היו אזורים, רצח בשם כל היהודים, לא השאיר אחד. קטע את הראשים, זרק בבורות. אנסו את כל הנשים ומכרו אותם לעבדים עם הילדים. מוחמד. כיוון שמוחמד הוא האדם הכי מושלם בעולם, כל ערבי רואה חובתו, מצוותו, להתנהג כמו מוחמד. עכשיו אמר החמאס, מי שרצח נשים, אסור. רק לאנוס ולמכור. שכוח. אם כן, חברון, נרצח, פחד לפגוש את האבא, ראה אותו מרחוק, הולך לכיוון, אבל פעם נתקל בו בקרן זווית. תפס אותו אבא בכתפיים ואמר לו, לקחת את הבן שלי לשם, הוא נרצח. אם לא היה נרצח שם, הוא היה נרצח פה על ידי גנג בצ'יקגו. בזכותך, הוא מת על התורה ועל הארץ. תודה רבה. אני נותן לישיבה שלכם כל כספי. ריבונו של עולם, הוא מחליט כל דבר. זה לא פותר אותנו משתדלות. זה לא קשור. השם מחליט שכך וכך תחיה. אבל אם אתה עושה עבירות חמורות, אם אתה מסתכן, אתה יכול להוריד. אם אתה עושה מצוות, אולי יכול לעלות. מחלוקת תנאים ויבמות נון עמוד א', אין שם תוספות. יכול. אתה יכול להפסיד. אתה יכול להחמיץ. דיברנו. אתה יכול להחמיץ בת פלוני לפלוני, כי אתה מטומטם. אפשר להפסיד. הקדוש ברוך הוא נותן לנו אוכל, אני רעב. למה לא טעים? זה נימוק. לא טעים. כן. מה זה אומר שהשטן מקטרג בשעת סכנה? מה זה? מה זה אומר שהשטן מקטרג בשעת סכנה? נכון. אתה מסתכן. הוא צריך. סייעתא דשמיא יותר גדולה. אז יכול להיות שהקדוש ברוך הוא גוזר. עכשיו, גוזר שיקרה לו משהו. אבל גוזר שאם יעשה תשובה, לא יקרה לו משהו. ולפעמים לא. יעשה תשובה, לא יעשה תשובה, יקרה לו. לפעמים הפוך. יעשה תשובה, לא יעשה תשובה, לא יקרה לו. אבל ודאי. שבסכנה צריך יותר סייעתא דשמיא. אבל מי שעושה מצווה, זה שומר עליו. המצווה הכי גדולה, צבא. זה דבר ששומר הכי הרבה על האדם, צבא. אבל ינרגו הרבה. אז מה? השם גזר שיהרגו. היו נהרגים בצורה אחרת. היה נופל אליהם הבית, אני לא יודע מה. היו ממחלה, מקורונה. כמה מתו מקורונה? 2,500? מישהו זוכר? מה? בארץ? בארץ? 10,000. מה? 10,000. 10,000. 10,000 מתו מקורונה. אבל מי שמת, חייל, הוא נרצח שם במסיבת רעים, כי הוא יהודי, הוא קדוש. זה בעיה לקדוש ברוך הוא. לשלוח חיידק אחד קטן. והורג. בעולם נהרגו. מיליונים, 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 עשרות מיליונים. מגפה שחורה. שליש אירופה. השפעת הספרדית. 100 מיליון.
חיידק איתה. כמו טיטוס. נכנס לו ייטוש קטן בראש. אכל לו את כל הראש. הקדוש ברוך הוא פתרונים. אם הוא רוצה. אנחנו לא יודעים למה. אם כן, מאמינים בהשגחה אלוקית, השגחה פרטית, על הפרט הכי קטן. וכמובן, עוד פעם, לא משחרר אדם משום אחריות. זהו. צריך להתחזק מאוד מאוד. אנחנו לא יודעים כמה זמן זה יכול לקחת. התחלתי לדבר על הרגש. לא להרבב, לא להוציא רגשות החוצה. לא מוציאים רגשות החוצה. גברת גולדה מאיר, מלחמת יום הכיפורים, הקשבתי רעיון ברדיו, קושיות שתי בערב, קשות, ענתה מה שענתה. שאל אותה, ואיך את הרגשת? היא אמרה, מה שהרגשתי, לא, איך הרגשת באופן אישי? ענתה, מה שהרגשתי באופן אישי, זה אישי. סטופ. רגשות אישי. יגיד לאשתו, יגיד לעצמו, אבל לא למרוח את המסכים או המסכים על ידי רגשות. אף רגש. אל תשאיר ברדיו, אני אוהב את אשתי. זה לא מעניין אף אחד. אבל זה מצווה, כי זה מצווה. אבל זה לא מצווה שמפרסמים ברבים. זה דבר אישי. ולכן, בלב, ודאי יש כאב. אבל זה לא צריך לבוא לידי ביטוי. גם הניחום אבלים. יש אנשים אבלים. לא מבטאים רגש אחד מול אחרים, לא צנוע. כשכולם הולכים, בוכים, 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 בוכים. זה אנשים? לא. זה לא, זה לא צנוע. לשפוך רגשות. אם כן, אנחנו לא יודעים כמה זמן זה יימשך. אנחנו לא יודעים מה יקרה. אלא אנחנו מחזיקים מעמד. בכל המצבים, חזק ואמץ. הוא רצה לדבר? הוא רצה לדבר. לא? אסף? לא? הוא אמר שהוא רוצה לדבר. טוב, חזק ואמץ. עד כאן.